טוב, אז בולוס אמפיזמה, שזה בעצם סיבוך של אמפיזמה. זה בעצם אמפיזמה שמלווה בהיווצרות של שלפוחיות, איפה? באזורים פריפריים בריאה שיכולות להתפוצץ ולגרום לפנאומטורקס. השלפוחיות האלה נוצרות בדרך כלל מתחת לפלאורה בריאה באזור פריפרי. אז איך קורה הדבר הזה? יש לנו שלפוחיות ויש לנו אמפיזמה מן הסתם, ואז האדם הזה עושה פעילות, האדם הזה יכול להיות רזה, גבוה, אתלט. הדבר הזה גורם, הפעילות הזאת, גורמת לפיצוץ של אותה שלפוחית, דבר שמביא לפנאומטורקס. הפנאומטורקס מביא ליציאת אוויר, היציאת אוויר מהריאות גורמת לתמת של הריאה. כמו שאתם רואים פה, סתכלו על הרנטגן, אתם רואים פה את תמת של הריאה ברנטגן. מה אנחנו רואים מבחינת תסמינים? אנחנו רואים בבן אדם הזה שיהיה לו קשה לנשום, ויהיה לו כאבים בחזה. מבחינת רנטגן, כמו שאתם רואים כאן, אתם רואים את הקריסה של הריאה, ותנועה של המד אז זה היה בולוס אמפיזמה, סיבוך של אמפיזמה.